שלום לכולם. בפרשת כי תישא נתבקשו ישראל לתת מחצית השקל למפקד שערך משה. סכום הכסף שנתקבל מהמפקד בפרשת פקודי היה 100 כיכר כסף ושארית של 1,775 שקלים. נשאלת השאלה האם השארית שנתקבלה הוא מספר מקרי או שיש לו שורש רוחני. נתבונן במספר. 1,000 הוא אות א' אלופו של עולם. וכמו שהזכרנו בשיעורים הקודמים, האות א' פנויה מאות ו' נוטה באלכסון, ושתי אותיות יוד, אחת מימין ולמעלה, אחת משמאל ולמטה. בעוד שערך האות יוד הימנית העליונה נמדד באלפים, הרי שערך האות ו' הניצבת באמצע נמדדת במאות, והאות יוד שמשמאלה ולמטה נמדד בעשרות. הנה כך בציור שלפנינו, היוד העליונה ערכה באלפים, הו' באלכסון ערכה במאות, והאות יוד התחתונה ערכה בעשרות. כפי שאמרנו, האלף, המספר 1,000, הכתוב 1 ו3 אפסים לימינו, מקורו באות א'. אך מה שורשו הרוחני של המספר 700? כאשר נחלק את אות יוד הראשונה העליונה שסודה אלפים ל10, נקבל מאות. כאשר ניקח את החלק העשירי, הטיפה האחרונה של אות יוד הראשונה העליונה, ונניח אותה על גבי האות ו', כפי שנוח היה דור עשירי מאדם וממנו נבנה העולם, שלאחר המבול, ונשים אותה על ראש האות ו' ככיפה, הרי שקיבלנו 7 חלקים שהם במאות. בצורה כזאת, בצורת האות זין, 700. כאשר נחלק את 700 הללו בעשרות, שהוא ערכה של אות יוד התחתונה, נקבל 70. ו5 הוא ערכה של האות ה' האחרונה משם הוויה. באופן שקיבלנו את המספר 1775. אך זו אינה הסגולה היחידה של המספר הזה. אם נחבר את כל אותיות האלף בית העברי, עם 5 אותיות הכפולות שהן מנצפח, נקבל סכום של 1775. כלומר, המספר 1775 אינו שארית מקרית, אלא שורשו רוחני באות א', והוא גם סכום של כל אותיות האלף בית העברי מאלף ועד ת', כולל הכפולות. כלומר, הוא סכום של זך אותיות, כ"ז אותיות האלף בית העברי, כולל הכפולות. היות של המספר הזה 1775 יש בית סגולות, כפי שהראינו לאל, עשה ממנו משה את הו"בים למשכן. כי לאות ו' יש סגולה של חיבור, וכל מה שמחבר יש לו קשר כפול. עד כאן להיום, נשתמע בשיעורים הבאים. כל טוב.